שלום חברים, אני רוצה להסביר לכם היום איך אתם מוחקים את כל רשימת אנשי הקשר שלכם מהאייפון, מהאייפוד ומהאייפד. המדריך מתייחס בעיקר לאייפון כמובן, כי שם אנחנו משתמשים יותר בנושא של אנשי הקשר. אין צורך במחשב, אין צורך באייטונס, שום דבר מהסידיה, לא צריך מכשיר פרוץ. באמת מדריך או אפילו סוג של דריק מאוד פשוט. זה הדבר ראשון שאנחנו צריכים לעשות, זה להיכנס להגדרות. רק לפני שאני אכנס, באמת אני רוצה שתראו, אנשי הקשר אצלי, אין לי כל כך הרבה, אבל עדיין, יש פה מספר אנשי קשר שהוספתי מקודם. אוקיי, אז אני כרגע נכנס להגדרות, זה המסך הראשי של ההגדרות, לאחר מכן אני לוחץ על דואר אלקטרוני, אנשי קשר ולוחות שנה, ובתוך התפריט הזה אני לוחץ על אוסף חשבון. כרגע אני בוחר באפשרות השנייה של חשבון מייקרוסופט, ואני מכניס פה באמת סתם שם, אתם יכולים להכניס כל דבר, שלוש פעמים A, שטרודל, ג'ימייל, דוט קום, זה לא צריך להכניס, שם משתמש, AAA, סיסמה, 10, 20, 30, יכולים להכניס מה שבא לכם, לאחר מכן אני לוחץ על הבא, וברגע שהשורה הזאת קופצת של השרת, מה שצריך להקליט פה זה M, נקודה גוגל נקודה קום הבא. ברגע שהכל אומת והכל באמת עבר בצורה חלקה, אנחנו עוברים למסך הבא, וחשוב מאוד, במסך הזה אנחנו חייבים לסמן גם את רשימת אנשי הקשר, כלומר אנשי הקשר אני הופך את זה לפעיל. כרגע קופצת לי בעצם ההודעה הזאת ששאלות אותי מה ברצונך לעשות עם אנשי הקשר שכבר קיימים באייפד שלך, כלומר, רשימת אנשי הקשר שמקודם הראיתי לכם, שהם נמצאים כבר באייפד, אני בעצם רוצה למחוק אותם. זה מה שאנחנו רוצים בעצם לבצע, המחיקה של אנשי הקשר, אני לוחץ מחק. הוא שואל אותי אם אני בטוח שאני רוצה למחוק, כי הם יוסרו לגמרי מהאייפד, אני אומר לו שאני כן רוצה, ואני לוחץ שוב מחק. וזהו בעצם, אני עושה שמור. החשבון החדש כמובן התווסף כאן. ההודעה הזאת תקפוץ דרך אגב כמה פעמים עד שלא נבטל את זה, אני רק רוצה להראות לכם שזה באמת נמחק. זה הכל. כמו שאתם רואים, אין לי כרגע אנשי קשר פה על המכשיר. ורק דבר אחרון כמובן לעשות כדי שזה לא יקפוץ לנו כל פעם ההודעה הזאת. חוזרים לאותו מקום כמו שהיינו בו קודם. נכנסים לחשבון הג'ימל שיצרנו, מוחקים את החשבון. וזהו חברים. ככה בעצם אתם מוחקים את... רק שנייה... אופ, אני מחקתי את הג'ימייל, זה לא חשוב. מחק. אוקיי. זהו חברים, פשוט מאוד. אין לי כרגע אנשי קשר, זה מה שרציתי בעצם לבצע. במידה ואתם רוצים לעשות את זה על האייפון, זה באותה פעולה, אותו עיקרון. מקווה שנהנתם. להתראות עד הפעם הבאה.